מה? אני מקליט, כן, כן, רגע, את אומרת, הישיבה האחרונה של הוועד... הוועד הלאומי, כן. שהיא הייתה קצרה, כן. שבה היושב ראש על הוועד הלאומי היה דוד רמז, כן. הנשיא היה יצחק בן צבי, אבל היושב ראש היה דוד רמז, ההחלטה האחרונה של הישיבת הוועד הלאומי, אני זוכרת אותו הרבה הרבה, כנחל הזורם אל האוקיינוס, כן, הוועד הלאומי זורם למדינה. ומי אמר את המשפט הזה? דוד רמז. כנחל הזורם אל האוקיינוס, כן, הוועד הלאומי זורם למדינה. ואת זכית להיות זאת שכתבה... אני זכיתי לכתוב את זה. אבל לא היה בטוח שההחלטה תעבור, זה עבר על חודו של קול והיו התנגדויות. הוועד הלאומי. זה אני לא זוכרת, אני זוכרת שזה היה מאוד קצר, רק כדי... ואחר כך דרשו שאני אחזור, זה עבור לי... לירושלים, לעבוד בירושלים. אני לא שאלתי אותך לגבי החוויה בתחושה שאת מתארת, וגם במקום שבאת מבית יהודי, את מגדירה את עצמך, את אדם מאמין? מאמין? גם בבית לא הייתה זה. היה בית יהודי שאמרו שבת, חגים, אבל להגיד שהייתה, היה בית דתי, זה, אבא היה עוד הולך להתפלל לפעמים, בשבתות היו הולכים להתפלל. בימים נוראים בוודאי, בראש השנה הייתי הולכת לשמוע תקיעת שופר. אבל התחושה, החוויה של הרגע של, שקמה המדינה, לא היה בזה, סליחה על המילה משיחיות, אווירה של העם חוזר, העם היהודי שוב מקים בית? אנחנו היינו כל כך תשושים, תשוש, מכל המצב. אוכל לא היה. זה, היו נותנים 3/4 קילו לחם. בשר היה 1/4 קילו לשבועיים. ביצים היה אבקת ביצים. חלב הייתה אבקת חלב. לי עוד היה טוב שאחותי הייתה שולחת לי. ממשק הייתה שולחת ביצים, הייתה שולחת... הייתה אופה, זה אמרת לך. לחם הייתה עושה... הוא מייבד... כן, קרקרים. קרקרים. שולחה הרבה דברים. הייתה... וגרנו ביפו. אלה שעברו מירושלים, אנחנו גרנו ביפו. ואני עוד זוכרת את איך שגרתי ביפו ואיך שהצטדרנו ביפו. עד קום המדינה, מהרגע שנולדת עד קום המדינה, איזה רגע הכי מרגש, הכי חזק שחרות לך, התמונה הכי חזקה? לא שימו על את האצבע על דבר. ואם צריך לבחור אחד כדי לספר אותו? תראה, עם קום המדינה, אוכל הייתה בת 2 אני יודע. כולם יצאו לרחובות לרקוד ולשיר. ויש לי תמונה של, שאנחנו ליד הכיכר של הסוכנות היהודית. שם הייתה הכיכר המרכזית. אני יכול לראות את התמונה הזאת? פה? טוב, אז נעשה כבר בפגישה הבאה. אני לא זוכר. התמונות שלי לא מסודרת. אוקיי. רואים אותה עם תבשות על הברכיים. עם תבשות על הברכיים. שהיו לא פצעים על הברכיים. עם תנופלת. אה...
אז זה שלהם תהיה לה... אני גם כותבת עכשיו, אם לחצות עליי שאני אכתוב, אני גם כותבת. אוקיי, יופי. טוב.